רחל אימנו, מומי רוכל. רחל היא מלשון רחלה, מלשון כבשה. לרחל אימנו יש את היכולת להיות כבשה רכה, שקטה, חשופה, פגיעה, ועם זאת גם לעמוד ככבשה מול 70 זאבים ולצאת מנצחת. רחל אימנו היא גם רואה צאן, יש לה יכולת להוביל את כל הצאן אחריה. ולמה? כי חז"ל אומרים לנו שרחל נקראת אלמה דאידגליה, העולם הגלוי. לרחל יש את היכולת להתמודד עם העולם האמיתי, העולם הזה שאנחנו נמצאות בו ביום יום, על כל 3 הרבדים שלו, כמו שחז"ל מגדירים אותם, עולם, שנה, נפש. עולם מלשון מקום, שנה מלשון זמן, ונפש זה כל ההתמודדויות שלנו יש עם עצמנו בנפש שלנו, ועם כל מפגש של נפש של אדם אחר. אז בואו נצלול עכשיו ל3 הרבדים האלו, ונראה מה אנחנו יכולות לקחת קצת מרחל אימנו הגדולה, המרכבה של האימא הזאת, קצת לטפטף אותה לתוך החיים שלנו. בואו נפתח במפגש וביכולת של רחל אימנו להתמודד עם הנפש. עם המפגש עם הקשיים שאנחנו פוגשות בתוך עצמנו או מול אדם אחר. ובשביל זה אני צוללת ישר לתוך שיחה שרחל אימנו מקיימת בשלב מאוד קשה בחיים שלה. אחרי שנים שהיא מחכה להתחתן ועוד 7 שנים שהיא מחכה לילד הראשון שלה. היא מגיעה עם הכאב הזה ליעקב אבינו בעלה, וממש בוכה לו ואומרת לו, ותאמר ליעקב, הבה לי בנים ועם עין מתה אנוכי. היא מבקשת מיעקב אבינו להתפלל עליה. ואיך היא עושה את זה? היא לא ישר באה ומאשימה אותו, אתה לא מתפלל עליי, אתה לא בסדר, לא ישר מעבירה אחריות. היא אומרת לו, קשה לי, כואב לי, אני מרגישה שזה משמעות חיי, אני זקוקה כאן. תראו איזו יכולת זאת לפגוש את העולם, וכולנו מרגישות את הפחד הזה מלהיחשף ולהביא מקום פגיע, ורחל אימנו מסוגלת לדעת מתי להיות חשופה. אבל זה לא נגמר בזה, כי יעקב אבינו לא בדיוק מקשיב ואומר, בטח, אני מסכים, אני ישר מתחיל להתפלל עלייך. אלא, ויחר אף יעקב ברחל. הוא אפילו עוד כועס עליה, ועוד מסביר לה, רגע, זה לא אשמתי. הרי ליעקב אבינו כבר יש בנים מלאה. את צריכה להתפלל על עצמך, רחל. הרי ידוע שחולה שמתפלל על עצמו, התפילה שלו מתקבלת הכי הרבה. לכן מחזיר את הכדור יעקב אבינו אל רחל. וכאן מתחיל הפינג פונג. רחל לא מתפוצצת מזה, לא נשברת מזה, לא בסערת רגשות. אמרנו, רחל אימנו יודעת להתמודד עם החיים. היא נושמת, היא מתבוננת, והיא יודעת לדבר בחוכמה. רחל אימנו אנחנו נראה לאורך כל הדרך שכשהיא מדברת, זה תמיד באיזון נכון, מה להגיד, מה לא להגיד, ואיך להוביל על היעד הנכון. אז היא עונה לו. אומר המדרש, שרחל אימנו אומרת לו, רגע, למה אתה לא מתפלל עליי? אבא שלך כן התפלל על אמא שלך כדי שיהיו להם ילדים. אבל יעקב אבינו אומר לה, רגע, אבל אבא שלי התפלל עליה כי גם לא עוד לא היו ילדים. אז זו הייתה תפילה של עצמו על עצמו, לכן הוא התפלל עליה. רחל אימנו לא מתבלבלת. רגע, אבל בעלי, מה עם סבא שלך? לסבא שלך כן היה כבר ילד. הרי לאברהם אבינו, הגר ילדה כבר את ישמעאל, והוא עדיין התפלל על סבתא שלך. יעקב אבינו שומע את הדעה הזאת? הוא לא נשאר חייב. הוא עונה לחזרה. את יודעת? סבתא שלי, גם היא ידעה מה לעשות במצב הזה. היא הכניסה את השפחה שלה על ביתה, כדי שיהיו לה ילדים.
מה רחל עונה? היינו אומרות, רגע, היא תפקה לו, היא תהיה חשופה, או שהיא תדע לענות לו ולהגיד לו את הבקשה שלה, את הציפייה שלה, לא לוותר לו כמו שהיא עשתה עד עכשיו. פה היא כבר לוקחת אפיק שלישי. לא רק להיות חשופה ואמיתית, לא רק לדעת לבקש ולהתעקש על מה שחשוב ואמיתי, אלא פה היא גם יודעת לקחת אחריות. מיד אחרי זה יוצאת רחל ואומרת לו, הנה, אמיתי בלהה, בוא אליה. מיד היא אומרת, אוקיי, אני יודעת גם מתי להוריד את הראש, אני יודעת מתי להצמצם, אני יודעת מתי להחזיר את האחריות אליי ולעשות את המעשה. אנחנו רואות שרחל אימנו, עם הקשיים של החיים, עם הקשיים של הנפש שלה ועם אחר, היא לא נשברת, היא לא מתמוטטת, היא לא מתרסקת. היא נושמת, היא יודעת את החוכמה הזאת של מתי להיות חשופה ולבקש את הצרכים שלה, מתי לדעת לצפות מהצד השני, לקחת אחריות, להיות שותף שלה, לפעול גם הוא, והיא יודעת מתי היא צריכה לקחת אחריות ולעשות את המעשה שהיא צריכה לעשות אותו. כל דבר במקומו ובזמנו. רחל אימנו אישה חושבת שיודעת מתי לגלות דברים בדיבור, מתי לשתוק, מתי לבקש, מתי לעשות. זה בעולם הנפש. נמשיך לעולם של זמן. רחל אימנו כולנו יודעות, הייתה לה התמודדות אמיתית עם הזמן. מהרגע שהיא פגשה את יעקב אבינו, שהוא כבר הציע לה את ידה ובא לבקש מאביה את ידה, הייתה צריכה לחכות לו 7 שנים. וגם שהוא כבר התחתן עם לאה, הייתה צריכה לחכות עוד שבוע ימים עד שימלאו ימי המשתה של לאה, ורק אז שבוע אחרי זה היא תוכל להתחתן. וגם אז רק 7 שנים נוספות היא הייתה צריכה לחכות עוד עד שיוסף הצדיק ייוולד, ועוד 7 שנים נוספות עד שבנימין ייוולד לעולם. רחל אימנו כל הזמן ממתינה. אבל שימו לב, כמה זמן היא ממתינה? 7 שנים, שבוע שהוא גם 7 ימים, עוד 7 שנים ועוד 7 שנים. מה זו המתנה הזאת? מה זה המספר 7? 7 מסמן לנו את העולם על זה, עם כל גבולותיו והגדרותיו, ועם התוכן שקיים בו. רחל אימנו לא באמת ממתינה 7 שנים. רחל אימנו פוגשת עולם שמבין שהוא צריך זמן כדי להתקדם ולהתפתח. כשרחל אימנו מחכה ב7 השנים האלו, היא גם מתפתחת ב7 השנים האלו. זה לא רק 7 שנים של רגל על רגל לחכות שמשהו יקרה. לכל פעם שהתורה מספרת לנו שרחל אימנו חיכתה, אנחנו גם צריכות להבין שהיא בנתה משהו בתוך השנים האלו. אני מכירה הרבה פעמים נשים שאני עובדת איתן לקראת זוגיות, לקראת חתונה, נשים שמחכות ללידה, נשים שרוצות להגשים חלום של עבודה, ומחכות שמשהו יקרה. מתי זה כבר יגיע? מרחל אימנו, שהיא עולם הגלוי, שאנחנו נלמד שכשאנחנו פוגשות זמן, שהקדוש ברוך הוא נותן לנו זמן מסוים של המתנה, הוא בעצם אומר לנו, אני רוצה שתעשי משהו עם הזמן הזה. הזמן הזה הוא לא סתם לחכות, להביא אותך לאיזה מריטת עצבים, שמתישהו משהו יקרה. לא. הזמן שלנו יקר, וכל יום שניתן לך זמן, את רוצה לעשות איתו משהו, לבנות בו משהו, בנפש שלך, לנקות משקעים, לבנות תהליכים, לקדם, לעשות. רחל אימנו היא כוח שמבין שהעולם הזה יש בו גדרים וגבולות, דברים שאני יכולה, דברים שאני לא יכולה. היא פוגשת את העולם באמת. לכולנו יש דברים שאנחנו מחכות שהם יקרו, מחכות שפתאום זה יהיה בי. זה לא סתם יהיה. אם לא נשתמש בזמן, אם לא ניקח את הזמן כחומר ממש, ונעבוד איתו, ונשקיע בו, ונזין אותו, אז כלום לא יקרה. רחל אימנו ידעה ש7 השנים שהיא מחכה כל פעם, היא עושה בהם משהו.
בין אם זו תפילה, בין אם זה גדילה, בין אם זה התקדשות. היא עשתה עם 7 שנים, ושהגיע הזמן, אחרי שהיא בנתה משהו ב7 השנים האלו, אז באמת הגיע הזמן, ואז השפע יכל לרדת. יכלו להיות למישהי גם 8 שנים, אבל אם לא עשתה איתם שום דבר, השפע לא ירד. ולכן יש לנו לימוד נוסף מרחל אימנו, שבעולם הגלוי זמן הוא מצרך יקר. אנחנו רוצות להחליט כל יום מחדש מה אני בונה בתוך הזמן הזה. לעשות צעדים בתוך הזמן. ואני מדגישה, אין לכם מושג כמה אני רואה את הדבר הזה בקליניקה, שנשים מגיעות ומחכות למשהו. יש נשים שמגיעות והן פשוט חיכו הרבה שנים ולא הבינו למה דבר לא קורה. ואז הן מגיעות לתהליך, ולפעמים בזמן קצר, שבאמת ממלאות את הזמן, מזינות אותו בפעולות הנכונות, בהתמודדויות הנכונות, בתיקונים הנכונים, הזמן מתקצר ומגיע השפע. מי שדוחק את השעה, השעה דוחקתו. אם אתה מנסה להשיג משהו כנגד הזמן, כן? בלי להתעלם מזה שלוקח זמן כדי להשיג דברים ולבנות אותם, אז אתה לא תגיע ליעד. אבל אם תכיר בזמן, תוכל לנשום בתוך הזמן, להיות בתוך הזמן, אז לאט לאט תוכלי ונוכל לראות איך הזמן מתמלא ונבנה וגדל ומתפתח משהו חדש, ואז כשמגיע העת באמת השפע יכול לרדת לתוך כלי מוכן. הרובד השלישי, המקום. מה זה מקום? מקום זה מרחב. ומרחב מזמין אותנו או להיות בדממה בתוך מקום אחד, או לנוע בתוך המרחב. בעולם של תנועה, אנחנו תמיד נראה מצב של סטגנציה, של תקיעות, לעומת מצב של תנועה, שזה גמישות. גמישות בנפש, גמישות ביכולת הבחירה שלנו, גמישות בהתמודדויות שלנו, בשינויים בנפש שלנו. אם נשים לב, בסיפור חיים של רחל אימנו, היא זזה די הרבה. גם התנועה שלה, מהחיים עם אבא שלה, לחיים יעקב אבינו, חזרה לארץ ישראל, גם התנועה שלה, למשל, כשהיא לוקחת את הטרפים, את העבודה הזרה של אבא שלה, ומחביאה אותה. כשאבא שלה מגיע, היא לא רק מחביאה אותה באיזה פינה ולא זזה. היא לוקחת את הטרפים שלו, מחביאה אותם מתחתה, ממש יושבת עליהם, ואז נותנת לאבא שלה להסתובב במרחב. היא מחביאה אותה מתחתיה, והיא יודעת לשמור משהו. היא יודעת להשתמש במקום שלה, ולהסתיר בתוכו משהו. היא יודעת לשמור על איזה מקום יציב. מקום שמור. אבל היא גם יודעת להיות בתנועה הנכונה. כשיעקב אבינו פוגש את עשיו, הוא מסדר את כל האימהות והשפחות בסדר. קודם את השפחות, אחר כך את לאה האחרונה, ואז את רחל האחרונה, מאחורי לאה. וחז"ל מסבירים שהסיבה היא, כי רחל ויעקב הם הכוח שיכול לנצח את עשיו, את החיצוניות. אמרנו שרחל אימנו הוא עולם הגלוי, היא יודעת להתמודד עם העולם החיצוני. אז היא גם יודעת להילחם בעשיו, שזה כל ההתמודדות רק עם אנשים שהם רק חיצוניים, רק אוהבים את החומר ואת הגוף ואת החיצוניות ואת מה שנראה נוצץ ומתנוצץ. היא יודעת להתמודד איתם, נכון. אבל לא תמיד צריך לרוץ קדימה. צריך לדעת גם מתי להסתתר. כי זה עוד לא היה הזמן שרחל ויוסף ילחמו בעשיו. אז היה צריך להסתיר אותם. היא יודעת גם מתי לקחת צעד אחורה במרחב. לא תמיד להיות קדימה, בפרונט, לדבר, להופיע. לדעת גם מתי לקחת צעד אחורה. וגם תשימו לב, גם שהיא כבר לוקחת צעד קדימה, כשצריך לבוא ולברך את עשיו, אצל לאה ואצל שאר השפחות רואים בתנ"ך שכתוב שקודם האימהות בירכו את עשיו ואחר כך ילדיהם. רק אצל רחל אימנו זה הפוך. קודם יוסף מברך את עשיו ורק אחר כך רחל אימנו מגיעה. היא נעמדת מאחוריו. גם פה אנחנו רואות שרחל יודעת להסתתר, ולמה? נאמר שהיה חשש כבר שעשיו יבוא וירצה את רחל, יתפתה אליה, ולכן יוסף הצדיק היה צריך לבוא לפניה ולשמור עליה.
היא יודעת גם מתי ללכת אחורה במרחב. לא להיות כל הזמן מקדימה. לדעת מתי לקחת צעד אחורה, ומתי גם כמובן לבוא ולדבר ולהופיע ולהביא את עצמה קדימה במרחב. לרחל אימנו יש את החוכמה הזאת, מתי להתקדם ומתי לסגת. בשביל להתמודד עם העולם שלנו, עם העולם הגלוי, אנחנו רוצות את הגמישות הזאת, במקום, בזמן, בנפש. ואת זה אנחנו יכולות ללמוד מרחל אימנו, מהחוכמה שלה, מהכבשה שבה, שיודעת גם מתי להיות רכה וחשופה ושקטה. ויודעת מתי לבוא ולבטא דיבור, כי רחל היא גם כוח הדיבור, להוציא החוצה, לבטא את עצמה, להביא את עצמה במקום, בזמן ובנפש. אז אני מזמינה כל אחת מאיתנו, ככה ביום הקדוש הזה של רחל אימנו, להתבונן בעצמה ולעשות את חוכמת נשים בנתה ביתה, כרחל אימנו שנקראת בפי חז"ל עקרת הבית. איך אני כאישה בחוכמה מתכננת מתי לדבר ומתי לא לדבר, מתי להופיע ומתי להסתתר, איך להשקיע ולהזין את הזמן שלי במידה הנכונה, בזמן הנכון, באופן הנכון. להתמודד נכון עם העולם, לא להתרסק מול העולם, לא להתרסק על ידי העולם, אלא לעשות הכל במידה נכונה. בחוכמת נשים בנתה ביתה. אז ממש אפשר כל אחת לקחת לה איזה דף ולכתוב מתי אני רוצה כן לדבר ולהביע את עצמי. מתי אני רוצה לשתוק ולהתכנס. מתי אני רוצה לבקש מהצד השני, ומתי אני רוצה לקחת אחריות על עצמי. מתי אני רוצה לעמוד במרחב מול העולם קדימה, ומתי אני רוצה לקחת רגע צעד אחד אחורה. מתי בזמן אני רוצה להזין אותו, לפעול בו במרץ ובהשתוקקות וליזום ולהזין אותו. מתי אני רגע גם יודעת להרפות בתוך הזמן ולהמתין. כל דבר במקומו ובזמנו. תודה לרחל אימנו, למאמה רחל.